סעדתי וסעדתי ועושה הכרה סבח לכם וסבח נוח ולפי ג'דידה מאמין על הבטעלים על הבטעלים מגיליס כל חרם אין אברהם אבינו מלכוץ הלך לזה נחרן אין לסדום מלך סדום עם העקול נדרת חוץ נוח נעל אברהם אבינו נשת חדשות בחרן חדשות בחרן טוב כל העולם מדבר חדשות אברהם אבינו ניצח את כולם הגיע לאן? הגיע ל... של האמריקאים. CNN? CNN של האמריקאים, נו. למה אתם בישיבות? לא. Good evening. In Avraham Avinu, go in a turning lot. In Avraham going in the Melech Sodom, in me, not need take in Tzroch Nahal, in the eczema. In the Melech Sodom, מסחן לפניו. לפחות תקרא את הקרוקס עם נשיפר. אברהם אמר, אברהם סייד, מקרוקס נשיפר והצעיף של חיזבאללה, לא רוצה כלום. כל העולם, גם פסים. וכן טוב, הנה החדשות. אברהם סדיק, זה ג'ונם, הלך, לאפתם, תומד הסדו. הוא אומר לו, כך בחינם, אברהם לא נושא, וכאן נגמר החדשות. למה לא לקחת? מי שלא יודע להניח. רבותיי, וככה גם במרוקאי, בוקר טוב! אברהם אבינו, הלך, ליאן! לימי לסדום! לא רצה לקחת, מה? יחוד והצלוח נעל, לא רוצה לצחוק כאן באולפן! רבותיי, אברהם אבינו, כל העולם מדבר, הדוס, שכולם אמרו לא נושא בנטל, חביבי מגיע בלי צבא, חבר'ה, אני לא רוצה להישמע פה עכשיו בבית חבורת הריאג, אבל אם גדולי ישראל הולכים עכשיו, כל הבחורי ישיבות, לא הולכים לכם, פשוט עושים עכשיו סליחות בעזה. מספיק חסידות בלז, נגמר אז. עד המנהרות הם מגיעים. הפרנצ'ס, שים פרנצ'ס. ותן איזה רבי שיודע להקפיץ ככה. זה משהו רציני כזה. זה משהו רציני. ותהייר לי בעיני לא יום דחו. ותהייר לי בעיני. וואלה די, וואלה די. כמה ככה. מה זה התעללות? אתה בחנק? אבו ישראל אברהם אבינו עושה קידוש השם בלג את זה כמו שכתוב, הכל כל יעקב הידיים ידי תעזרו לי לידי את זה הכל כל יעקב ידיים ידי עשיו חזל אומרים, חזל מעקבים את הפשט בזמן שהכל כל יעקב אין ידיים ידי עשיו מה זה הדבר הזה? זה כמו ש... לא! תרצח! לא, מה קרה לך? תגנוב! בוא נהיה משוגע! לא הבנת! תחמוד! אני יכול בשניות לסדר את זה. כן, כמו שאני תמיד אומר על השיעורים של שלום בית, שבשנה הראשונה חתן אומר לכלה, הוא בא לזרוק את הזבל, הוא אומר לו, מה פתאום אתה חתן? אתה לא זורק זבל, אתה חתן, דומה למלך. אומר לה, מה פתאום, אני אזרק את הזבל. את קלה, דומה למלכה. אני אזרוק את הזבל, מה פתאום, אני, זה היה בריבות. אחרי שנה היא אומרת לה, זרוק את הפח, זבל. אומר לה, אני אזרוק את הפח, זבל? אל תזיקי את הפח, אשפה. כן, אל תעשו את זה בבית, כן. הדמויות להמחשה בלבד. תקשיבו טוב.